ערב טוב, אני לירון גורשטייגמן והתכנסנו כאן הערב כדי לדבר על 3 השלבים לשחרור רגשות אשמה. אז איזה כיף שאתן איתנו ואיזה כיף שבאתן. אני מקווה שנוח לכן ואתם עם פיג'מה ואפשר רגע להרים את הרגליים למעלה. וקדימה, אנחנו מתחילות. שנייה אחת לפני שאנחנו מתחילות, לכו תעשו לכם קפה, תה, מים, משהו לשתות, תביאו לכם דף ועט שתוכלו לרשום, ויאללה, אנחנו מתחילות. אחת הסיבות שבחרתי להקליט את הוובינר מראש, זה באמת בשביל שתוכלו לעצור בכל עת ושיהיה לכם נוח, וגם תוכלו לכתוב ולצייר לכם דוגמאות. אז קדימה. על מה נדבר הערב? אז קודם כל מאיפה הכל התחיל, קצת עליי, אחרי זה על רגשות אשמה, איך, כמה ולמה, ואז 3 השלבים לשחרור רגשות אשמה, כמו שבאמת ככה הבטחתי ואני הולכת ללמד אתכן היום. באמת, אני רוצה להגיד לכם, אני עובדת עם עשרות ומאות מתאמנות, ואני חוקרת את נושא רגשות האשמה כבר שנים. וואלה, פיצחתי את זה, יש לי את הסוד, אני הולכת לגלות לכם אותו הערב, ואתם באמת תגידו, וואו, זה כל כך פשוט, איך לא עשיתי את זה קודם, איך לא ידעתי את זה. ואחרי זה גם תלמדו חברות, ותהיו נעימות ותלמדו כל אמא שאתן מכירות, כדי שבאמת הם לא יצטרכו להסתובב בעולם עם רגשות אשמה. וגם איך נעשה את זה ביום יום, ובסוף של הוובינר יש כאן הפתעה שווה לאחת מכן, אז יאללה, מתחילות. טוב, אז קודם כל מאיפה הכל התחיל? קודם כל למי שלא מזהה זו אני, far away, כשהייתי ילדה קטנה ונאיבית בהיריון הראשון שלי עם רומי לפני 6 שנים, והייתי באמת ילדה. לא הבנתי מה זה אומר להיות אמא, היה לי איזה חלום ככה ורוד ביחס לאימהות, שהילד שלי, או אז הילדה שלי, היא תהיה נעימה, והיא באמת תישן טוב בלילה, והיא תהיה מדהימה, והיא לא תבכה, ואני אדע לקרוא בדיוק את מה שהיא צריכה, וכן הלאה וכן הלאה, ואז רומי נולדה, והבנתי שכל זה רק רואים בסרטים ובפרסומות, זה לא אמיתי. יצאתי מבית חולים עם בטן ענקית, בדיוק כמו זו שאתן רואות פה. אמא של ניר שאלה אותי אם עוד לא ילדתי, ובאמת הייתי ענקית וכאבתי והייתי הורמונלית ובכיתי, ורומי לא הפסיקה לבכות והיה שמח וטוב לבב. ואז באמת הבנתי כמה דברים מאוד משמעותיים שדי עיצבו את מה שאני עושה היום. זה א', שלא מדברים על המון דברים באימהות. יש מין טאבו, כי אחרת אתם יודעות, אם היו מדברים על כל מה שפחות טוב, אז אולי היו פחות ילדים. אז לא מדברים על זה, ולא נהוג להגיד שזה קשה. אז אצלי מאוד נהוג, ואני מספרת על הכל, ואני לא מייפה את המציאות, ועם כל האהבה הענקית שיש לי לילדים שלי, חשוב לי להגיד גם את הדברים as is. זה הדבר הראשון, והדבר השני, זה שהאימהות מאוד משנה אותנו ואת סדרי העדיפויות שלנו. אם פעם היינו שמות את עצמנו במקום הראשון, וזה היה בא לנו באוטומט, היינו מתקלחות מתי שאנחנו רוצות, ואוכלות מתי שאנחנו רוצות, והולכות לשירותים, והייתה לנו פרטיות, אז היום גם כשאנחנו הולכות לשירותים, אז מונח לנו ראש קטן על הרגל כשאנחנו יושבות, וגם כשהרבה פעמים שאנחנו ככה באמבטיה הזה, זה חייב להיות מאוד מהיר וזריז ככה בין לבין, ואני הקדשתי את חיי כדי באמת להגיד לנשים שאפשר לשים את עצמן במקום הראשון גם בתוך האימהות, וזה בדיוק זמן אימא. אז בעצם משם הכל התחיל, וקצת עליי היום פיתחתי את שיטת זמן אימא באמת מהמקום הזה שסיפרתי לכם עליו. אני אימא לרומי בת 6 ולעומר בן 4 עוד מעט, אני נשואה לניר, ואני מאמנת משנת 2009, ממש כשזה הכל היה עוד בחיתולים בארץ. אני עושה את זה כבר באמת שנים רבות, ואני מאוד נהנית מהעבודה ומהדרך, וזה בקטנה עליי. אז הדבר הראשון שאני רוצה לשאול אתכן, זה מה התמונה הזאת מעלה בכן? האם היא בכלל מעלה בכן משהו? ופה בתמונה, אגב, תמונה מאוד אמיתית, שלי נחה, כשהבית בכאוס גדול, ומה שאתן רואות הוא רק חלקיק מאיך שהבית נראה.
ובאמת אני רוצה ככה שתעצרו ותשאלו את עצמכם שנייה, אפילו תרשמו לכן בצד, איך זה מרגיש לכן שאתן רואות את זה? האם זה מרגיש לכם אחלה ומעולה ואיזה מגניב, או האם זה מרגיש לכם איזה משוגעת האישה הזאת? למה היא לא קמה לסדר? ובאיזה קטע היא נחה עכשיו שכל הבית בטרפת? ואולי גם איפשהו באמצע, של אחלה, סבבה, תנוחי קצת ותקומי לסדר, וזה גם בסדר, וזה מעניין, מעניין מה זה מעלה בכן, אנחנו תכף נדבר על הכל. אז קודם כל ולפני הכל אני רוצה לדבר בכלל על מה זה רגשות אשמה, או נקיפות מצפון, כל אחת ואיך שהיא בוחרת לקרוא לזה. אני הוצאתי איזושהי, אפילו כמה הגדרות מוויקיפדיה, חשוב לי להגיד לכם שאני חוקרת את הנושא הזה של רגשות אשמה כבר בערך מאז שאני אימא, לעומק, וזה עולה באיזשהו, זה עולה בכל אימון שאני מעבירה, בכל מפגש שלי עם נשים, כל הנושא הזה של רגשות אשמה, תמיד עולה בפורמט זה או אחר, ברמה הזו או אחרת. אצלי כל הסוגיה הזו נולדה ביחד עם רומי, הייתה לי איזושהי אשליה שהיא תהיה בביות מלא, וזה יהיה נפלא ומדהים כמו שרואים בסרטים. ובלילה הראשון, אחרי שילדתי, מצאתי את עצמי מסתובבת עם רומי במסדרונות בית החולים בוכה. אני בוכה והיא צורחת, עד שהאחות הגיעה אליי ואמרה לי, תקשיבי חמודה, אם את רוצה להישאר שבויה, עכשיו את שמה אותה בתינוקייה והולכת לישון, ותנצלי את זה שיש לך את זה פה. ואני אמרתי, אוקיי, הייתי ילדה קטנה ותמימה והקשבתי, וזה היה מעולה שהקשבתי. וכל הדרך למחסן תינוקות אני בוכה ובוכה ובוכה, והנה נולדה רומי, ויחד איתה נולדו רגשות האשמה. אז בכלל מה הן רגשות האשמה? איזשהו מצב שמעורר רגש שלילי. אנחנו נדבר הרבה על זה שזה בהכרח שלילי, ואני אעלה על זה סימן שאלה מאוד מאוד גדול. אדם שמרגיש איזשהו רגש של אשמה, הוא מצוי בקונפליקט פנימי בינו לבין עצמו, בין ההתנהגות שלו לבין הערכים שלו, או בין מה שהוא מאמין שזה הערכים שלו, וזה מכונה גם מצפון. ואני רוצה קצת לדבר על מתי בכלל הם מגיעות רגשות האשמה, עם קרדיט מאוד גדול לתמונות שצירפתי פה של הפולניה, שיש לה חנות מדהימה בכפר סבא. אני לא מקבלת על זה אחוזים, פשוט מאוד מאוד אוהבת את התמונות שלה ואת הדברים שהיא עושה. אז קודם כל, מתי זה מגיע? א', כשאנחנו חושבות שלא עשינו מספיק. למשל, כשאנחנו יושבות רגל על רגל ושותות קפה, או אוכלות ארוחת ערב, או נכנסנו למיטה, אבל השארנו את הכלים בכיור, ואת הכביסה לא מקופלת, ויש ערימות שלה במטבח, או בסלון, או איפה שהיא לא מאוחסנת, או שלא עשינו קניות והמקרר ריק, ואנחנו חושבות, וואו, למה לא עשיתי קניות? או שקנינו אבל לא מספיק, או שקנינו אבל לא מספיק בזול. מכירות את המנגנון הזה של השיחה המתמשכת שלנו? אגב, זה מגיע בעיקר בלילה, כשאנחנו הולכות לישון, ואז אנחנו מוציאות את השוט ומתחילות, את זה לא עשיתי, ואת זה לא עשיתי, ואת זה לא עשיתי, ואת זה לא עשיתי. חלילה לא נשים את הפוקוס על מה שכן. מתי עוד מגיעות רגשות אשמה? כשאנחנו חושבות שעשינו משהו שלא היינו צריכות לעשות. כשאמרנו משהו לא במקום לילדים, כשאולי נתנו להם איזה פליק קטן על היד, למי מכן שזה קורה לה. הייתה לי מתאמנת שנתנה לבן שלה מכה קטנה על היד, וככה תפסה את עצמה והתחילה לבכות, ואמרה, אני לא מאמינה שהכיתי את הילד שלי, עכשיו אני חלילה לא שופטת, ואני לא אומרת אם זה טוב או לא, אבל כשאנחנו חושבות שעשינו משהו שלא היינו צריכות, וואו, אז רגשות האשמה שלנו, מה זה בחגיגה? יום הולדת ברקע. אז אנחנו אגב אלופות גם בלדמיין כל מיני דברים שאנחנו חושבות שעשינו. הרבה פעמים שלמשל נצא ממפגש חברים ונשאל חברה או את הבן זוג שלנו, מה אתה אומר, נראה לך שהיא כועסת עליי או שהם כועסים עלינו, ואז הוא אומר, את חיה באיזשהו סרט שהוא רק שלך, זה ברור לך, נכון? אז הרבה פעמים אנחנו מדמיינות את זה, זה אפילו לא רציני. ואגב, אני גם חייבת להגיד שהרבה פעמים הסביבה שלנו כבר מזמן שכחה, ואנחנו עדיין מסתובבות עם התחושה הזו. מתי עוד מגיעות רגשות אשמה? כשטוב לנו ואנחנו לא מבינות שמגיע לנו. מכירות את זה?
כשטוב לנו ואנחנו לא מבינות שמגיע לנו. זה מין כזה, לצורך העניין, קיבלנו עובדת, יש לי מתאמנת שקיבלה עובדת מצטיינת בעבודה וזכתה בטיסה לחו"ל. ובמשך שבוע היא הייתה בטוחה שהם טעו בשם, והיא ממש התלבטה אם להתקשר לבוס שלה ולבדוק האם הוא טעה בשם או לא. כאילו שלה לא מגיע. וזה איזשהו מנגנון, עכשיו פה באמת מדובר על משהו שהוא מאוד גדול, אבל זה אפילו ברמת היומיום שלנו, שמישהו ככה נותן לנו איזושהי מחמאה ואומר, בונה, איזה שקלית את שעשית את זה ואת זה ואת זה, ואז אנחנו אומרות, מה, אבל אנחנו, מה, כל אמא עושה את זה. איך אנחנו ישר מפחיתות מערכנו. אז כזה. מתי עוד מגיעות רגשות אשמה? כשאנחנו מרגישות טוב ולאחרים רע. למשל, אני אתן לכם דוגמה. כשיש לי מתאמנת שהייתה בחול, והיא מאוד מאוד נהנתה, והיא העלתה פוסט על זה שהיא ממש ככה מבלה ועושה חיים, והשאירה את הילדים בבית עם סבא וסבתא וכזה. ואז היא ככה מסתכלת בפייסבוק, והיא רואה שחברה מאוד טובה שלה חולה. ואז היא ככה התחילה לבכות, והיא שאלה, מה אני יכולה לעשות? את רוצה שאני אחזור? זאת אומרת, זה כאילו לא הגיוני שאנחנו נרגיש טוב כשלאחרים רע. ופה, שוב, הדוגמאות שאני נותנת, אתן יודעות, הן מאוד נקודתיות, אבל קחו את זה לתוך העולם שלכן, תעשו התאמה ביחס לדוגמאות. חשוב לי לתת שפע של דוגמאות גם ממתאמנות וגם לפעמים מהחיים שלי, כדי באמת לסבר את האוזן, כי לפעמים זה קצת לא נשמע הגיוני. אז הרבה פעמים שאנחנו מרגישות טוב ולאחרים רע, אז זה כאילו לא בסדר, ואז עולה שם איזשהו רגש מאוד מאוד שלילי. עכשיו בינתיים אני רק ככה מסברת את אוזניכם ביחס למתי רגשות האשמה ככה צצים בשפע, אבל תכף אנחנו גם נפתור את הכל, אני לא אשאיר אתכם עם כל הדילמות האלה. ואני גם רוצה עוד להגיד משהו. אמרתי לכם שחקרתי המון ואני חוקרת המון את כל הסוגיה הזו של רגשות האשמה, אז ברור לי שיש עוד מלא והכל, אבל אני כרגע נותנת לכם את הדוגמאות שבאמת עולות המון המון גם באימונים שלי וגם בשיחות שלי עם אמהות, אז קחו בחשבון שיכול להיות גם שזה ישתנה. בסדר שיש עוד דברים ושאני לא נוגעת בהם פה, אבל אני רגע ממפה את הרוב. מתי עוד מגיעות רגשות אשמה? כשאנחנו חסרות ביטחון. למשל, אנחנו רוצות לקנות חולצה, אבל אז מתחילה השאלה, רגע, שנייה, זה כאילו מגיע לי? אני בטוחה שעכשיו אני הולכת להוציא סכום כזה על חולצה? עבדתי מספיק קשה בשביל זה? לא, רק כשאני אעבור למקום עבודה אחר, או שאני אתחיל לעבוד, או שאני ארד במשקל, או אולי אני אקנה את החולצה. אגב, אם זה היה לילדים שלנו, לא הייתה שאלה. הם צריכים חולצה, אנחנו קונות להם חולצה, והרבה פעמים הם לא צריכים חולצה ואנחנו קונות להם את החולצה. אבל לעצמנו זה לא תמיד עובד. מתי עוד הן מגיעות? כשאנחנו מנוהלות על ידי מה אחרים יגידו. ופה התמונה ככה של הפולניה, מי זה כולם, היא מאוד משמעותית בעיניי. כי מי זה כולם? עם מי אנחנו הולכות לישון בלילה? איתנו. אז הרבה פעמים אני שומעת ואני רואה תגובות של חמותי צריכה להגיע, מה היא תגיד על הרימת הכביסה ומה היא תגיד על הרימת הכלים. וזה אני אומרת לכם בהערת סוגריים, אני אומרת שמי שזה מפריע לו מוזמן ויותר ממוזמן לקפל ולנקות. אגב, זה לא חייבת להיות חמותי, זה יכולה להיות כל אחת אחרת שזה מפריע לה. אז בואו נדבר רגע על הרגשות אשמה. האוטומט שלנו, ואפילו אם שמתם לב בהגדרה של ויקיפדיה, זה שרגשות אשמה זה בהכרח שלילי. זה האוטומט שלנו לחשוב שזה מנגנון שנועד להרוס לנו. שהנה התיישבתי לרגע עם הקפה, ואני רגל על רגל על השולחן, ואני רגע נחה, אבל אני לא באמת יכולה לנוח. כי על מה אני חושבת? אני חושבת על כל מה שלא עשיתי עדיין, על עבודות הבית ועל הכביסה ועל הכלים ועל הכיור ועל זה שעכשיו צריך להחליף לילד חיתול. אני רוצה לספר לכם שלפני 2 בערך העליתי פוסט בממזון שהכנתי לעצמי כוס קפה וככה ישבתי בכיף רגל על רגל ואז התחיל לבצבץ ריח מהחיתול של עומר. ואז נשאלת השאלה, לקום להחליף או לא לקום להחליף? שאלת $1,000,000. העליתי פוסט בממזון שהיו בו לדעתי אלפי תגובות,
התגובות נעו בין זה שברור שלא לקום להחליף לו, וזה באמת עניין של כמה דקות והילד יתמודד ותשתי את הקפה של החם, לבין זה שאני אימא מזניחה וצריך לקרוא לרווחה ולקחת לי את הילדים. אז אתם יכולות להבין באמת שיש פה סקאלה מאוד רחבה של רגשות, אבל באמת אני יכולה להגיד בגאווה שהתגובות היו חצי חצי, עם כל האלפים, ועוד השרשור הזה רץ במשך חודשים אחר כך, ובאמת זה קטע שבתרבות שלנו נהוג שרגשות אשמה זה בהכרח משהו שלילי, זה בהכרח מלווה ברגש שלילי, והיום אנחנו נשים על האמרה הזאת סימן שאלה מאוד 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 גדול. אני רוצה להגיד שדווקא רגשות אשמה זה איזשהו מנגנון הגנה. הוא מגיע כדי לשמור עלינו, והוא מספר לנו איזשהו סיפור. ואם ככה, ואם זה מנגנון שנועד להגן עליי, ואם זה מנגנון שנועד לספר לי משהו, אז למה הרגש שנלווה אצלנו בהכרח שלילי? זאת אומרת, אתם מבינות איזה דבר הזוי קרה פה? בעצם יש לי איזשהו קונפליקט שבסך הכל מספר לי איזשהו סיפור, ולאן אני לוקחת אותו? ישירות למקום השלילי? למה? עכשיו, אנחנו תכף נעבור על זה, ובאמת אני פיצחתי את המנגנון הזה, ואני אומרת לכם, זה כל כך פשוט, וברגע שאני אספר לכם, אתם תגידו, ברור, מה, היא לא חידשה לי שום דבר. אז אני הולכת רגע לספר לכם. קודם כל, מאחורי הקונפליקט שלנו, ומאחורי הרגש שעולה שם, השלילי, תמיד, תמיד, תמיד יש סיפור. תמיד. אתן רואות את התמונה הזאת, המדהימה שמצאתי? זה בדיוק זה. אם אנחנו נצליח לפתוח את הספר בעמוד הנכון, אנחנו נוכל לגלות עולם ומלואו. אבל זה איזושהי אומנות שאנחנו נצטרך ללמוד לעשות, לגלות מה הסיפור מאחורי הרגש שעולה שם. אז לצורך העניין, אם בחרתי לנוח כשיש כלים בכיור, חס וחלילה כמובן, כן? כי נגיד אני נחה רק כשהבית נקי. לא. אז אני לירון לא נחה רק כשהבית נקי, והכיור הזה שאתן רואות בתמונה זה הכיור שלי. וככה הוא נראה כמעט כל יום בשעה 7 בערב, וככה הוא נראה כל יום בשעה 7 בבוקר, ומאז שעברנו דירה, אז יש לנו 2 כיורים ולא אחד, אז ככה שניהם נראים, וכן, אני הרבה פעמים גם נחה ושמה רגל על רגל כשהם נראים ככה. ואז כשאני נחה, אם פתאום צצה לי איזושהי מחשבה, ביחס לאיך את נחה כשיש עכשיו כלים בכיור, אז אני תמיד שואלת מה המחשבה הזאת מביאה איתה, מה הסיפור מאחורי. והסיפור מאחורי חד וחלק שאני אכפתית, שמספיק אכפת לי מהבית. הוא חשוב לי ולכן חשוב לי, לכן המחשבה הזאת עולה עכשיו. היא לא נועדה להרוס לי את הרגע, והיא לא נועדה לחרב לי את הרגשות. הדבר היחידי שהיא נועדה זה לספר לי שהבית מספיק חשוב לי, שהסדר והניקיון מספיק חשובים לי, ושזה מספיק אכפת לי. ואני חושבת שזה מדהים, ותשימו לב מה עשינו פה, בסך הכל שינינו את הפוקוס ביחס לסיפור. אני רוצה לעבור לעוד דוגמה. איך יכול להיות שאני אוכלת לפני כולם? אז אני רוצה לספר לכם שבזמן אמא אני מלמדת אמהות לאכול לפני כולם. למה אני מלמדת אותן את זה? אני מלמדת אותן כי באמת מאוד מאוד חשוב, במיוחד לאמהות עם ילדים ממש קטנים שעדיין יושבים לשולחן ואמא תביא לי והכפית נפלה לי ונשפך המים וכזה, שנגיע סבלניות לסיטואציה של ארוחה. כי אחרת כל דבר כזה יכול להוציא אותנו מהכלים, ואז אנחנו מורעבות ונחסל את השאריות מהצלחות שלהם ואת הפיצה שנשארה ואת הקשה ואת היבש, ואז מן הסתם גם לא נעמוד ביעדים שלנו ביחס לזה שרצינו אולי טיפה קצת לרדת במשקל או לאכול בריא או כזה. בקיצור, אז רגע לפני שכולם יושבו לאכול, תאכלו אתן משהו קטן, וזה אני תמיד מלמדת. זה כמו הדוגמה של סרטוני הבטיחות במטוס. קודם כל לשים למבוגר האחראי, ורק אחר כך לשים לילדים, כדי שבאמת נוכל לדאוג להם. אני כל הזמן אומרת, אנחנו מכינות אותנו טובות יותר עבורם. כשאני אהיה סבלנית יותר, שהם ישבו לאכול, לכולם יהיה יותר נעים. אז בעצם מה זה אומר לי שאני אוכלת לפני כולם? זה אך ורק אומר לי שאני אימא מעולה. זה אומר לי שהילדים מספיק חשובים לי לעצור רגע את היום שלי ולשבת לאכול. זה לא אומר שום דבר אחר.
אז אם עולה פה איזשהו רגש ביחס לזה שאני עכשיו אולי טיפה מזניחה אותם, או שמה את עצמי במקום הראשון, אז כן, אני שמה את עצמי במקום הראשון, וזה גם בשבילם. בתמונה אגב, יוגורט עם גרנולה זה לא חייב להיות כזה מורכב, זה יכול להיות אפילו פרי או כמה אגוזים או כוס מים או כוס קפה עם משהו קטן בצד, באמת כדי שתגיעו יותר סבלניות. טוב, זו דוגמה ממש קיצונית של איך את יוצאת לבלות ומשאירה ילד חולה. באמת, באמת לא בסדר ולא תקין. אז אני רוצה להגיד לכם שהשבוע פנתה אליי מישהי מקבוצת זמן אמא, שאנחנו ככה בקשר פייסבוקי, לא נפגשנו אף פעם, אישה מדהימה, לצורך הדוגמה אני אקרא לה עינת, בסדר? רק לצורך הדוגמה. ועינת אמרה לי שהשבוע היא קבעה לצאת, אולי זה היה השבוע שעבר, היא קבעה לצאת עם אחותה בערב, וזו פעם ראשונה מאז שהיא קבעה לצאת עם אחותה מאז שהילדים נולדו, ויש לה 2 ילדים, והם כבר בני 5 ו4, או פלוס מינוס, מדובר על כמה שנים שהיא לא יצאה לזמן אימה בעצמה לבד, והיא התלבשה והתאפרה, ואז היא הסתכלה על הילדים, והיא ראתה שהם ככה באמצע משחק, והם היו מאוד מרוכזים, והיה להם מאוד כיף, ואז היא אמרה, טוב נו, אז אולי בעצם אני לא אצא עכשיו, כי הם צריכים אותי, וכיף פה, ומה אני אצא, ואז התחילה כל השיחה הזאת, כל רגשות האשמה. ואני אומרת לאותה גברת עינת, שבאמת יש פה כמה דברים שעלו בתוך השיחה שלהם עצמם, בתוך הסיפור הזה. א', ביחס לזה שהיא אימא מהממת, כי באמת היא מסוגלת לראות את הילדים שלה משחקים ולהגיד, וואו, איזה כיף שאני יצרתי את זה. יצרתי את זה, ביוד. או איזה כיף שהילדים שלי מסוגלים רגע להסתיק את עצמם ולהיות ביחד, וזה ממש בסדר שאני אצא, כי הם רגועים, והם סומכים על אחרים. ואם אני מלמדת אותם שאני סומכת על אבא שלהם, לשמור עליהם, אז גם הם יגדלו לסמוך על אבא שלהם. זה לא משנה, זה יכול להיות אבא וסבתא ודודה ובייביסיטר, ולא משנה. אבל אחד הדברים הכי משמעותיים שאנחנו נותנים לילדים שלנו, זה שאנחנו באמת, זה הכלי שאנחנו מלמדות אותם לסמוך על אחרים. אז כן, גם פה זה תקף, אני יוצאת להכין אותי טובה יותר. תחשבו עליכן שאתן חוזרות מבילוי עם חברה, וצחקתם המון, ואכלתן טוב, וכיף לכן ונעים לכם. אז אתן קמות בבוקר, ואולי אתן טיפה יותר עייפות, אבל כיף לכן ונעים לכן. אז הן מקבלות אתכן תאונות, זה כמו בטריה של פלאפון, שאנחנו מטעינות אותה עד הסוף, אז הכל עובד מאוד מאוד מהר, וכל הצבעים יותר טובים, זה בדיוק זה. וכן, גם עם הילדים שלנו ילמדו שאנחנו לא מוותרות על עצמנו, וזה אחר כך מה שהם ייקחו גם לבית שלהם, וזה מה שהם ילמדו את הילדים שלהם. אז אני שוב, קחו את הכל גם, אתן יודעות, בערבון מוגבל, אם הילד חולה ומקיא וכזה ופרויקט, אז מן הסתם להפעיל שיקול דעת, אבל אם הילד טיפה נראה לכם מעוך, רוב הסיכויים שהוא מעוך כי כבר ערב והוא עייף, אז אל תוותרו על עצמכם בגלל זה. אז איך עושים את זה ב3 שלבים פשוטים, שזה בעצם כל מה שדיברנו עליו עד עכשיו. הדבר הראשון זה נעצור לזהות את המנגנון כשהוא צץ, הדבר השני זה נשאל את עצמנו מה הסיפור מאחורי, והדבר השלישי זה נעביר את הפוקוס לסיפור ולא לרגש השלילי. עכשיו, אני רוצה לתת לכם דוגמה. למשל, אותה עינת שסיפרתי לכם עליה בדוגמה, אנחנו מבינות שהמנגנון שמנהל אותה זה באמת המנגנון של אני עכשיו מקדישה לילדים שלי את חיי, וזה מה שבחרתי וזה בסדר גמור, אני חלילה לא אומרת את זה בשיפוטיות. זו הייתה הבחירה שלה, היא נשארת בבית והיא מגדלת את הילדים והיא מאוד נהנית מזה והיא אוהבת אותם והכל נפלא. ואז מן הסתם כשהיא רוצה לעשות משהו שהוא לא לגדל את הילדים, עולה פה איזשהו רגש של רגע שנייה, אבל זה בסדר שעכשיו אני אצא וזה בסדר שאני אגשים את עצמי, וזה איך אני עושה את כל זה אם בחרתי לגדל את הילדים בחינוך ביתי. אז פה באמת בואו נשאל את עצמנו מה הסיפור מאחורי, וקצת ככה בדקנו מקודם, אז אנחנו כבר מבינות. אם אותה עינת הייתה מסוגלת להגיד, אני כרגע בחרתי בחינוך הביתי, ואני עדיין בוחרת להעביר את הפוקוס שלי ביחס לאיך אני הולכת להרגיש כשאני אחזור, או ביחס לזה שאיזה כיף שיצרתי פה משהו שהוא מדהים, ואני משקיעה בו כל יום, כל היום,
אז היה לה הרבה יותר קל ופשוט לצאת ולהשאיר את הילדים משחקים בבית. בואו ניקח רגע דוגמה אחרת. אם לצורך העניין, אני רוצה לשבת ולשתות כוס קפה, ואני שומעת את הכלים מהכיור או מהכיורים קוראים לי, אז בעצם כל המנגנון הזה הוא מנגנון שאני כבר מכירה, הרי הוא לא נולד אתמול, אנחנו מאוד חיות באיזשהו דור של פרפקציוניזם, שהבית צריך להיות נקי ומסודר ומתוקתק, והילדים צריכים להיות לאכול אוכל בריא ואוכל טוב ואוכל נפלא כל הזמן, ואנחנו צריכות להיות מקסימות וחתיכות וחיוניות ולחייך, והרי בואו, זה לא באמת אפשרי. אני קוראת לזה תסמונת סופר וומן, ואני הולכת לדבר על זה באירוע הקרוב, שאחת מכן תקבל מתנה בסוף הוובינר הזה, אז תישארו כאן עד הסוף ותגלו את המתנה שלכן. אז כשהמנגנון הזה עולה של אני צריכה שהכל יהיה מושלם, בואו באמת נראה מה הוא מספר לנו, מה המנגנון שעובד מאחורי זה, מה הסיפור. אז הסיפור הוא שבאמת חשוב לי שהכל יהיה בסדר, שהילדים יהיו מטופלים היטב, שהבית יהיה בסדר, שיהיה לנו נעים, אוקיי? אז מה זה אומר עליי? זה אומר עליי שאני מדהימה. באמת, זה אומר עליי שאני תותחית. לא לכולם זה חשוב, ולא לכולם אכפת איך הבית שלהם נראה, וזה לא מובן מאליו שחשוב לי מהכל, שהכל באמת בסדר העדיפויות שלי. אם אנחנו נצליח להעביר את הפוקוס לשם, ולא לרגש השלילי שעלה, אז באמת יהיה לנו הרבה יותר פשוט. אם אני עכשיו יושבת ושותה כוס קפה, ועלה שם איזשהו רגש, ואני אומרת לעצמי, לירון, זה בסדר שהרגש הזה עלה, תני לו שנייה להיות, הוא רק אומר לך שאת מדהימה, וכל הכבוד לך שמספיק אכפת לך גם מהבית, ולהמשיך לשתות את הכוס קפה שלי בכיף וברוגע. ואחרי זה לקום ולעשות מן הסתם את עבודות הבית, כי אין מה לעשות, בסופו של דבר הם לא יתבצעו לבד. אבל כן לנהל את השיחה הזאת, ורגע, מה שנקרא להגיד לרגשות האלה, תמתינו רגע, אני אחזור אליכם. אז כזה, בסך הכל, מאוד מאוד פשוט, 3 שלבים שהרבה פעמים אנחנו עושות גם בכלל, בלי שאנחנו יודעות שאנחנו עושות. אבל להתחיל לתרגל את זה כל הזמן. ואני חוזרת עליהם, זיהוי של המנגנון, מציאת הסיפור שעומד מאחוריו, ושינוי הפוקוס. שאני משנה את הפוקוס במשקפיים של אהבה עצמית. שאני משנה את הפוקוס במשקפיים חיוביות, של אני לא מוותרת עליי, למרות שעלה פה איזשהו רגש שאולי הוא מאוד מאוד שלילי, ואולי הוא מאוד לא נעים לי, אני לא מוותרת עליי, להפך, אני הולכת לבדוק למה זה עלה, מה זה מספר לי, מה הסיפור שם. ברגע שאתם תלמדו לזהות את הסיפור, זה יהיה לכם הרבה יותר פשוט לעשות את שינוי הפוקוס, ולראות את זה דרך משקפיים שהן מאוד מאוד אוהבות וסלחניות. כי הרי אם לצורך העניין, חברה הייתה מספרת לכם שעבדה מאוד מאוד קשה, והיא עשתה א', ב', ג', ד', שזה בדיוק מה שאתן עשיתן מהרגע שקמתן בבוקר. אתן מיד הייתן אומרות לממי, תשבי רגע, בואי אני אעשה לך כוס קפה, תנוחי, עבדת מאוד מאוד קשה. אבל איפשהו לעצמנו אנחנו לא עושות את זה, אנחנו פחות מפרגנות לעצמנו. אז לזהות, למצוא את הסיפור שעומד מאחורי, ולשנות את הפוקוס. איך הולכים לעשות את זה בתכלס? אני לא אגיד שזה פשוט. אני כן אגיד שזה אימון. כמו כל דבר אחר, כמו, אתם יודעות שאנחנו מתחילות ללכת, אז אנחנו מתאמנות, ותסתכלו על הילדים שלכם, הם נופלים והם קמים, והם נופלים והם קמים, והם נופלים והם קמים, וזה יכול להיות 1,000,000 פעמים, אבל הם ממשיכים. יש שם משהו שגורם להם להמשיך, כי הם אבולוציונית מבינים שברגע שהם ילכו, החיים שלהם יהיו יותר קלים. וגם אנחנו, יכול מאוד להיות שלא תצליחו בהתחלה, ויכול להיות שאולי תצליחו, אבל בקצת. ויכול מאוד להיות שבאמת שוב פעם תצליחו, ואז עוד פעם אולי לא תצליחו. אבל תעשו ותמשיכו ותנסו, עד שתטמיעו את המנגנון הזה של לזהות על מה זה יושב, לזהות את הסיפור ולהחליף את הרגש, לשנות את הפוקוס על מה כן. ועוד דבר שאני רוצה להגיד, זה חייב להיות בצעדים קטנים. כי אותה עינת שלא יצאה שנים מהבית עם חברה או עם אחותה, פתאום לצאת לערב שלם, יכול להיות שזה היה הרבה מדי בשבילה.
אוקיי? אז מה שאני הייתי מציעה בתור התחלה זה אפילו לקבוע עם אחותה מתחת לבית לכוס קפה, להביא קפה מהבית ולשבת חצי שעה ביחד. למה? כי זה הדרגתי, ולא פתאום יצאתי עכשיו לערב שלם ל3-4 שעות ואני לא יודעת מה קורה בבית ואני בסטרס וזה מנהל אותי, אוקיי? אז זה גם אימון, זה גם בצעדים קטנים, היכולת הזאת היא לשחרר ולהבין שבאמת יש פה איזשהו רגע שנועד להגן עליי, שנועד לספר לי סיפור, כמה אני טובה וכמה אני חיובית וכמה אני פועלת בצורה שהיא נכונה, יגרום לכן להיות נוכחות ברגע. יגרום לכן, אם בחרתן עכשיו לשבת, לשתות כוס קפה ברוגע, אז באמת תוכלו לשבת וליהנות מכוס הקפה, ולא תחשבו על הכביסה, או על הכלים בכיור, ואם בטעות תעלה לכן מחשבה זדונית כזאת, אתן כבר תדעו לנהל אותה ולהגיד לה, אני יודעת, את באת כדי להגיד לי שאני אלופה. אחלה, אני אטפל בך אחר כך. תודה. הדבר השני זה חגיגת הצלחות. ולמה חגיגת הצלחות? קודם כל אנחנו צריכות לחגוג את מה שאנחנו עושות ולחגוג את מה שהצלחנו. אנחנו אלופות בלחגוג את מה שלא הצלחנו. אנחנו נכנסות למיטה בלילה ועל מה אנחנו חושבות? על מה לא הספקנו, על מה לא עשינו, למי לא התקשרנו, איזה מצגת לא הספקנו ומה עוד לא תיקנו ואיזה תיק עוד לא סידרנו ומה מחכה לנו למחר. במקום לשנות את הפוקוס ולהגיד בונה, הספקתי הרבה היום, עשיתי מלא דברים, איזה מהממת אני. עכשיו, באמת, תמיד, בתור מישהי שכבר עושה חגיגת הצלחות יותר מ4 שנים רצוף, תמיד אפשר למצוא מה הצלחנו, תמיד אפשר למצוא מה טוב. אין חגיגה קטנה ואין חגיגה גדולה, כל חגיגה היא חגיגה, כל הצלחה היא הצלחה. אז תבדקו מה עשיתן טוב, כי אותה עינת, ואני רגע חוזרת אליה, שכבר התלבשה והתאפרה וקבעה עם אחותה, וואלה, היא הלכה לישון מאוכזבת כי היא לא יצאה, אבל היא עשתה כל כך הרבה צעדים לקראת זה. היא קבעה עם אחותה והתלבשה והתאפרה, והייתה לה איזושהי התכווננות ביחס לזה. אז נכון שזה לא יצא בפועל, אבל היו פה כמה צעדים שהם הרבה יותר ממה שלא היה במשך שנים. יכול מאוד להיות שבפעם הבאה זה יקרה, והיא כן תוכל לצאת. אולי לקצת, אבל היא כן תצא. ותראו איזה יופי איך שינינו את הפוקוס. וזה כבר מרגיש הרבה יותר כיף, ולא צריך לקום בבוקר מאוכזבת. כי כן עשיתי. אוקיי, אחלה, זה היה קצר. בסדר? אז אכלתי מול המחשב ארוחת צהריים. אבל וואלה, פרגנתי לעצמי והכנתי ארוחת צהריים. איזה כיף. אכלתי אוכל בריא ומזין. אז השלב הבא יהיה לאכול את זה באמת בשולחן, בתוך התכווננות לזה שאני עכשיו אוכלת ולא עובדת תוך כדי. אבל בואו נסתכל על מה כן. בסדר? זה משפר את כל הדרך, ואתן מוזמנות כולכן לעשות איתנו חגיגת הצלחות. אנחנו עושות את זה כל יום חמישי בקבוצת זמן אימא בפייסבוק, וחלק מכן גם כותבות לי בפרטי, וחלק מכן פחות אוהבות להיחשף, זה גם בסדר, אבל אני באמת אומרת, תעשו את זה ביניכן לבין עצמכן, ותסתכלו איפה הצלחתן רגע לנהל את רגשות האשמה, ולא שהם ינהלו אתכן. איפה הצלחתן רגע לפרגן לעצמכן ולהיות נוכחות ברגע. איפה הצלחתן רגע להגיד, אוקיי, עלה פה איזשהו רגש, אבל אני מבינה מה הסיפור מאחוריו. תקשיבו, זה מנגנון שהוא מאוד מאוד מתוחכם, אבל הוא לא חייב להיות שלילי. הוא יכול להיות אפילו ניטרלי. עזבו חיובי, טוב, אבל הוא יכול להיות ניטרלי. הוא יכול לבוא ולהגיד, אחלה, עלתה לי מחשבה, בסדר. אז אני לא אלופה אולי, אבל אני גם לא כזו גרועה. בואו נתחיל משם, למי שלא מסוגלת להגיד על עצמה שהיא מדהימה. אבל אני אומרת לכם, אם אתן פה, זה אומר שאתן מדהימות. זה אומר שאתן מספיק חשובות לעצמכן כדי ללמוד איך לנהל את הרעש הזה שאתן מייצרות אותו לעצמכן, אגב, כי רגשות אשמה זה רגש שאנחנו במו ידינו מייצרות לעצמנו. הקונפליקט האולטימטיבי שמייצר רעש מנטלי. בקיצור, אנחנו אלופות בלעשות אותו לבד. אז לסיכום, ופה אני רגע חייבת להתייחס שוב לפולניה. אם הייתה לי סיבה לצחוק, אולי גם אני הייתי צוחקת. אז תיצרו לעצמכם סיבה לצחוק. אין סיבה שלא. אז קודם כל תאהבו את עצמכם בדיוק כמו שאתן אוהבות אחרים. לילדים שלכם אתן תמיד מפרגנות, ובוא מאמי אני אפנק אותך ואני אכין לך ואני אעשה לך. אז תאהבו את עצמכם גם בדיוק כמו שאתן עושות עבור אחרים. תפרגנו לעצמכם זמן אימא, בלי רגשות אשמה.
תעבדו עם מודל שלושת השלבים, תלמדו לזהות את המנגנון, את הסיפור שעומד מאחורי ולהעביר את הפוקוס. תתאמנו, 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 באמת, כל היום וכל הלילה. זה יבוא. זה יבוא, אני יכולה להבטיח לכם, ברגע שאתם תעשו את זה מספיק, אתם תוכלו כבר לעשות את זה מתוך שינה לגלות מה הסיפור מאחורי. תחגגו את ההצלחות שלכם בדרך. בדרך לאימון יכול מאוד להיות, שוב, כמו שאמרתי, שזה יצליח חלקית, או שזה יצליח בקטנה, אבל תלמדו להסתכל על ההצלחה הזאת, ותבחרו ליהנות מהדרך שלכם. באנו לעולם כדי ליהנות מהדרך, ואני יכולה להגיד לכם שכל אחת מאיתנו יש לה את חבילת האתגרים שלה, לכל אחת מאיתנו יש את הדברים שהיא נאלצת להתמודד איתן ביום יום, שיכול מאוד להיות שאם היא הייתה יכולה לבחור, היא לא הייתה בוחרת בהן. אני לא בחרתי במחלה של עומר, אם הייתי יכולה לבחור שהילד שלי ירגיש טוב, הייתי בוחרת בזה. אבל זה מה שקיבלתי. ואני עדיין בוחרת להסתכל על מה חיובי ועל מה טוב לאורך הדרך. אני עדיין בוחרת ליהנות ממנה גם שהיא מאוד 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 מאתגרת, את כולנו בתור משפחה, וגם אותי באופן אישי, ומן הסתם את עומר. אז אני אומרת לכם, שאם אפשר ליהנות מהדרך ולהסתכל על מה טוב ולחגוג הצלחות בימים הכי הכי קשים, אז אפשר לעשות את זה גם בימים שהם טובים. אני מאחלת לכולכן שתוכלו להרגיש, כמו שענת, חברה שלי, מרגישה בתמונה הזאת, כמו מלכה. כשהגענו אליה, אני והילדים, אז היא לא התנצלה על הכביסה, והיא לא התנצלה על הבלגן, והיא ישבה איתי והיא שתתה איתי קפה, והילדים שיחקו ברקע, והיה לנו מדהים ביחד, והיא נהנתה מהרגע והיא הייתה נוכחת, כי היא אלופה בלנהל את רגשות האשמה שלה, כי היא אלופה בלפרגן לעצמה זמן אימא, ואם אתן יכולות גם לראות על הדלת שלה מאחורה שיש את הלוח, וגם בו יש זמן אימא, אני ראיתי באופן אישי, אז אני יכולה להגיד לכם שבאמת התחושה הזאת היא שווה את הכל. התחושה הזאת שאני מסוגלת לשבת בתוך כאוס, אבל רגע שנייה לנשום לעצמי לפני שאני מתחילה לטרף את הערב עם הילדים ועם הארוחה ועם כל הבלגן, אין שני לה. זה התחושה הזאת שאני נוכחת, שעכשיו אני בחרתי להיות בעבודה, אז אין לי רגשות אשמה ביחס לזה שאני לא בבית, אני נוכחת בעבודה. ואתם תראו שככל שאתם תהיו יותר נוכחות, אתם תהיו יותר אפקטיביות. אני הולכת לגלות לכם את זה גם במפגש שאנחנו הולכות להיפגש של קהילת זמן אימא, שאני תכף אדבר עליו גם, שאחת מכן תקבל כרטיס מתנה למפגש הזה ממש בסוף הוובינר הזה. אז בנות, להיות נוכחת זה הרגשות אשמה החדשים, ובאמת תשחררו אותם, תבחרו לחיות וליהנות מהדרך שלכם. אני רוצה להגיד לכם שאני זמינה עבורכן, אתן מוזמנות למי מכן שעדיין לא בקבוצה שלי זמן אימא, להצטרף אלינו. אם יש לכם שאלות, תהיות, בקשות, דרישות, אני זמינה גם בנייד וגם במייל וגם בפייסבוק, ואתן מוזמנות לכתוב לי, ואני מבטיחה לענות לכולכן. ותדאם, הנה ההפתעה שכולנו חיכינו לה. אז ביום שלישי, ב6 לדצמבר, בשעה 8:30, הולך להיות מפגש קהילת זמן אימא, מפגש ראשון מסוגו. הגיע הזמן לצאת מהמסך, אנחנו מתכתבות ואנחנו אוהבות ואנחנו מתחבקות, אבל הכל וירטואלי. אז הגיע הזמן להיפגש ולהתחבק, ואני הולכת לדבר במפגש הזה על תסמונת סופר וומן, עלינו כאימהות ועל כל הדור החדש הזה שנולד לאימהות שהן סופר וומן, ואיזה דבר מצד אחד מופלא זה, אבל מצד שני מעייף, ואיך אנחנו יכולות לעשות אחרת כדי לא להתעייף מזה. מן הסתם השלב הראשון יהיה לנהל את רגשות האשמה שלנו, אבל זה רק חלקיקון קטן מהדרך, אז רק הערב ועד יום חמישי בחצות, לכן יש הצעה מיוחדת, והמחיר על המפגש הזה הוא 89 שקלים במקום 129 שקלים. המפגש יערך בכפר סבא, במקום שנקרא בית עם מזל, שהוא מדהים, והאנרגיה בו היא מדהימה, וגם שם יהיו מלא מלא הפתעות. ואחת מכן, מכל הבנות, מכל המשתתפות פה הערב, תקבל כרטיס מתנה. אז קודם כל אתן מקבלות כבר עכשיו למייל שלכם, שנרשמתן איתו,
מייל שיש בו קישור שבו אתן יכולות להירשם לאירוע ולשלם על האירוע, ויש לכם גם קוד קופון שיהיה תקף עד יום חמישי בחצות למחיר המיוחד, רק לכן, אז אתן מוזמנות להשתמש בו. וחוץ מזה, מי שרוצה עוד פרטים על המפגש, אז גם אני וגם אדווה נהיה זמינות, ממש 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 מעכשיו, מהרגע שאנחנו נסיים פה. אתן יכולות להתקשר אלינו, ויש לכם במייל שתקבלו גם את המייל שלנו, אז אתן יכולות בכיף גם לשלוח לנו, אם יש לכם שאלות, תהיות, בקשות, דרישות. זהו, אז יאללה, בואו ניפגש. אני מקווה שנהנתן, אני מקווה שלמדתן, אני מאוד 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 אשמח לשמוע איך הולך לכן. אני רוצה לראות תמונות שלכן בזמן אימא, מפרגנות לעצמכן בלי רגשות אשמה, ונהנות מהדרך, כי הגענו לכאן כדי לנצח. אז בנות, שיהיה לכן בהצלחה, זמן לשחרר.